טוב, הפעם אנחנו כאילו נחשבים יותר חכמים, כי פעם שעברה לא הקלטנו בזום כי שכחנו, והפעם לא הקלטנו בזום כי זכרנו, אבל לא הצלחנו. אז לא יודע אם אנחנו יותר חכמים, פחות חכמים, בסדר, כל אחד צריך להחליט מה שהוא רוצה. עושים עכשיו פרק ח' ספר יחזקאל, פרק לא ארוך, פשוט ביותר. אחרי בעצם 390 ימים שיחזקאל שוכב על צד שמאל, אחר כך צד ימין, הקדוש ברוך הוא בא ומתנבא אליו, ויהי בשנה השישית, בשישי, ב5 לחודש, אני יושב בביתי, וזקני יהודה יושבים לפניי. ותיפול עליי שם יד אדוני אלוהים. בעצם 390 ימים זה 13 חודשים סך הכל. ובעצם פעם אחרונה שהקדוש ברוך הוא התנבא אל יחזקאל, התנבא בשנה החמישית, בחודש הרביעי. היינו, כמה חודשים יש בשנה? 12, 12 פחות 4 שווה 6, 8. עכשיו, הוא מתנבא אליו עוד פעם, עכשיו בשנה השישית. אנחנו לוקחים שישית, זה תחילת שנה, עכשיו תחילת שנה שישית, בחודש השישי, אז אני מוריד משנה 6, זה גם 6, סך הכל, אז יוצא לי בעצם סך הכל 8 ועוד 5, זה לא בדיוק 6, עכשיו זה החודש השישי, הוא נגמר עוד בחמישי, זה 8 ועוד 5 שווה סך הכל 13, 390 ימים שיחזקאל שוכב על הצד. אחרי 390 ימים שיחזקאל שוכב על הצד, אז הקדוש ברוך הוא מתנבא אליו בחזרה, והיא בשנה השישית, בשישי ב5 לחודש, כן, בחודש, אני יושב בביתי, וזקני יהודה יושבים לפניי. כן, זקני יהודה אלו שגלו לבבל, ותיפול עליי שם יד אדוני אלוהים. ואראה, והנה דמות כמראה אש, ממראה מותניו ולמטה אש, ומותניו ולמטה כמראה זוהר, כן החשמל. בעצם עכשיו יחזקאל רואה את החורבן, את הכוח של החורבן שבעצם מגיע אל העולם הזה ונפרע ומחריב את המקדש. אז הוא מתאר את זה בצורה שזה עובר מציווי אלוקי, מנתינת כוח אלוקית מסוימת, שיש רשות להחריב את המקדש, שזה מגיע על הארץ ויש את החורבן למטה. אז איך הוא מתאר את זה? הוא מתאר את זה כביכול כמו, נגיד ניקח בן אדם, ואז נחצה אותו לשתיים. חצי העליון הוא כמו שאנחנו רואים, הוא אומר, הוא למעלה, ממותניו הוא למעלה כמראה זוהר, כל דבר שהוא זוהר, לא זוהר, סתם, משהו זוהר, בוהק, מאיר, ובעצם דבר שהוא זך. זה בעצם הכוח האלוקי שיורד כלפי מטה, שהקדוש ברוך הוא שולח, ולמטה אש. כי זה החורבן, החורבן הוא מגיע באש במדינת הדין, אז מי שם במטה, בעולם שלנו, כן, זה מרמז על השפע שיורד לעולם התחתון, זה שם זה אש, זה חורבן. כן, החשמלה. וישלח תבנית יד, ויקחני בציצית ראשי, ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, ותבא אותי ירושלמה במראות אלוהים, אל פתח שער הפנימית, הפונה צפונה, אשר שם מושב סמל הקנאה המקנא. עד כה ראינו שעומד להיות חורבן, לא ראינו למה. לא ראינו בדיוק למה. ולא ראינו בדיוק את העבירות בצורה מוחלטת. בפרק הזה אנחנו נראה איך שבעצם הקדוש ברוך הוא וגם הנביא בסופו של דבר רואה את הכל. רואים את הכל. הקדוש ברוך הוא רואה את הכל והוא מראה לנביא. אבל בסופו של דבר אין דבר שנסתר מן הקדוש ברוך הוא. ויחזקאל מספר, וישלח תבנית יד ויקחני בציצית ראשי, כמו שאנחנו רואים, הדבר הזה זה לא קורה בפועל, אלא במראות אלוהים, כמובן זה בחיזיון, זה לא אמיתי. וישלח תבנית יד ויקחני בציצית ראשי, כמובן בשיער ראשי. עכשיו מישהו יכול להקשות קושייה, איך זה הגיוני שהוא תופס את יחזקאל בשיער ראשו? בדיוק, יחזקאל התגלח. מה התשובה? עברו 390 ימים, אז כבר צמח לו שיער חדש. ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, אני מחרף באוויר, ותבא אותי ירושלמה במראות אלוהים, כלומר אל ירושלים, כי זה לא באמת אמיתי, זה רק מראה אלוהים, אל פתח שער הפנימית, הפונה צפונה, כלומר הוא מגיע אל בית המקדש, אל העזרה, חוץ משער הבית, עזרה, קודש הקודשים, אחד וכו', אז הוא מגיע אל פתח העזרה, הוא מסתכל על פתח העזרה,
בצד הצפוני של פתח האזהרה. הפונים צפונה, ששם מושב סמל הקנאה המקנא. שם בעצם נמצא, שאנחנו מגלים שנמצא שם פסל שהוא סמל קנאה, שהוא מקנא, הוא גורם לקנאה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. מה הכוונה? המינים, כן, למינים ולמנשינים, המינים הם חילקו ואמרו, אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא עושה גם טוב וגם רע. היינו, מה זה הרע של הקדוש ברוך הוא? כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל הוא לטובה. מה זה אומר שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל הוא לטובה? אומר שגם מה שנראה לך רע, בעצם חלק מהלך אלוקי, יש בו עניין. כמו שאנחנו כבר דיברנו בפרק הקודם, כשאתה נתקע בשפיץ של קיר, ופתאום לשפיץ של הקיר מתחיל להיות הורים וסבא וסבתא, נכון? אמא שלך, סבא שלך וזה, מתחיל לקלט את השפיץ של הקיר. נשאר עמוק, יש פה מהלך אלוקי, תקלוט מה קורה פה. אז בעצם הם חילקו, אמרו, אין דבר כזה, לא, זה דבר שהוא רע, זה בגלל שיש דבר כזה שנקרא מישהו שהוא פועל רע. יש פועל טוב, יש אחד שעושה טוב, ויש אלה שעושה רע, אז הם חילקו ביניהם. אז אמרו, טוב, אז יש את האלה שעושה רע, מה נעשה? אז שמו סוג של פסל, זה מנשה, שמו פסל במקדש, שמו בצפון, בצד הצפוני שבכניסה לעזרה, שמו שם פסל, ואז בעצם אליו היו מקריבים קורבנות כדי לפעס אותו ושלא יפעיל עליהם רע. הם לא מכניסים אותו לבפנים, כמו שאנחנו נראה עוד שנייה בפסוק, הם לא מכניסים אותו לתוך העזרה, אלא רק בכניסה. כי בתוך העזרה הוא כבר נמצא בפנים, הוא מקדרג, הוא יכול לעשות, יש לו יותר כוחות, אז שמים אותו בחוץ. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אשר שם מושב סמל הקנאה, פסל הזה, שכאילו, שהוא מסמן את הפסל שהוא מקנא והוא פועל רע, והוא המקנא. הוא זה שגורם לי לקנות בעם ישראל, כדי לכעוס עליהם ולשפוט אותם במידת הדין, כי הם בעצם כאילו רוצים להרחיק מעליהם את הרע, אבל הם רק עושים לעצמם רע, כי זה לא רצון הקדוש ברוך הוא. והנה שם כבוד אלוהי ישראל, כמראה אשר ראיתי בבקעה, כשאמרנו כמראה שראינו בבקעה, אם תראה בפסוקים שמדברים על המראה הקדוש ברוך הוא בבקעה, הוא אומר כמראהו בנהר נער כבר, היינו ששכינת הקדוש ברוך הוא מגיעה בהשגחה. אומר יחזקאל, אז אני רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, את ההסתכלות לפרטים, לכל סיטואציה, אז אני רואה את זה. ואומר אליי, בן אדם, סע נא עיניך דרך צפונה, כוונה לכיוון צפון, כן, וסע עיני דרך צפונה, והנה, בצפון שער המזבח, שים על הקנאה הזה, בביאה, אני רואה איך ששמו את הפסל הזה בביאה, כוונה במקום שבאים בו, כוונה בכניסה, בשער, לא מכניסים את זה לתוך העזרה, כמו שאמרנו, משם כבר יש לו יותר כוחות, הוא יכול לקטרג, שים את הפסל הזה בחוץ, כי הוא פסל בסך הכל של אל כביכול רע, אבל אנחנו כן רוצים להקריב אל הקורבנות, אחרי שמים אותו בכניסה לעזרה, ואומר אליי, בן אדם, הרואה אתה מה הם עושים, תועבות גדולות אשר בית ישראל עושים פה, לרחקם מקדושי, הם עושים את זה כדי להרחיק אותי מעל מקדשם. הם רוצים להרחיק מעליהם את הפורענות, אבל בעצם הם מקרבים אותה. ועוד תשוב תראה תועבות גדולות שהם עושים, כן, כדי כביכול להשפיע טוב וזה, אבל בעצם זה רע. פסוק ז', ויבא אותי אל פתח החצר, פתח הר הבית, ויראה, והנה חור אחד בקיר. ובעצם אנחנו מגיעים אל פתח הר הבית. שימו לב, יש קודש קודשים, יש את ההיכל, את האולם, ואז יש לנו את העזרה, יש לנו את הר הבית. אז הוא מגיע אל הר הבית. בקיר שהוא פונה לכיוון העיר ירושלים, שהוא רואה את כל הבתים, הוא רואה את כל הבתים, ואומר ליחזקאל, יחזקאל, אתה רואה עכשיו חור בקיר, נכון? עושה לו, כן, אני רואה פה, יש פה איזה חור בקיר, הוא אומר לו, מצוין. חתונה בקיר, תיקח את החור הזה ותנסה להרחיב אותו. היינו, עכשיו הקדוש ברוך הוא נותן ליחזקאל את האפשרות להסתכל ולהתבונן מעבר למה שיש בקיר. הוא נותן לו הסתכלות יותר עמוקה משאר בני האדם. ויחתור בקיר, והנה פתח אחד, פתאום אני רואה, זה מתרחב לאיזה פתח, אני יכול להיכנס לתוכו. טוב, אז אני נכנס, ואומר אליי, בואו ראה את התועבות הרעות אשר הם עושים פה. בעצם הקיר הזה, הוא מסמל כל בית, כל קיר של בית, כניסה של בית, בכל הבתים של ירושלים. בעצם הוא נכנס לבית שכדוגמתו כל בית ובית, ועבור ויראה והנה כל תבנית רמס ובהמה, שקץ וכל גילולי בית ישראל מחוקה על הקיר סביב סביב, מלא עבודה זרה, חקוקה ונמצאת תלויה על הקירות מסביב בכל בית בישראל. ו70 איש מזקני ישראל
ויוזיין ומשפן עומד בתוכם, עומדים לפניהם, ואיש וכתרתו בידו, ועתה רענן קטורת עולה. אומר, זה לא רק זה לא רק כל אחד מבני ישראל, אלא זה גם הגדולים שבהם. ו70 מזקני בית ישראל, שם הסנהדרין, ויוזיניהו בן שפן, שהוא היה ראש הסנהדרין, עומד בתוכם, כן? עומד בתוך הבתים האלה, וגם גם הם מקריבים לאלילים. עומדים לפניהם, הסנהדרין, כן, עומדים לפני העבודה זרה, ואיש מקטרתו בידו, לא הכוונה היא מקטרת, אלא הכוונה היא המחתתו שאיתו הוא מקטיר בידו, ועתר זה לשון של התרבות, ועתר התרבה ענן הקטורת, והוא עולה, כן? פסוק י"ב, ואומר אלי, הראית בן אדם אשר זקני בית ישראל עושים בחושך איש בחדרי מסיקתו, הם עושים בחושך, כאילו, במסתור כזה שאף אחד לא יראה, הם מקטירים לעבודה זרה. ואומר הקדוש ברוך הוא, איש בחדרי מסיקתו. אומר כל אחד בחדר של מסיקתו. מסיקתו הכוונה היא דמיון הלב. אומר כל אחד שחושב שהוא בחדר, שאף אחד לא רואה אותו, שהקדוש ברוך הוא, פה הוא מחליט, פה הוא לא זה, פה זה בסדר, וואלה, זה לא כזה נורא הקטע הזה. זה בדמיון ליבו, זה לא חדרים אמיתיים, זה כולם פה חרטא. הרי בשנייה יחזקאל בא עשה ככה ורע, והקדוש ברוך הוא כמובן שלפני זה רע בלי... אז מה... יש פה עיוות מסוים, חוסר הסתכלות כללית של חיי תורה, של חיים עם קדושה, שהקדוש ברוך הוא נמצא ושורה בנו. צריך להבין, זה כאילו נשמע כאילו גאווה כזאת, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא בינינו כל הזמן שורה בתוכנו, עד שאנחנו מסלקים אותו, חס וחלילה, לא יודע. כי אומרים, אין אדוני רואה אותנו. עזב אדוני את הארץ, אף אחד לא שומר עלינו, צריך מישהו שישמור עלינו, אבל זה תשמור עלינו. אבל זה עיוות. כשאתה מרגיש הסתרה, זה דווקא אור. זאת אומרת, יש סיפור, זה אחד שיורד במדרגות של הבניין, וזה, כל חשוך, הוא לא רואה כלום. פתאום הוא רואה בזווית העין איזה ילד יושב מול דלת של אחד מהבתים, אחד מהדירות. הילד יושב על הברכיים, מסתכל לכיוון העינית של הדלת. יושב ומחכה. אני מחכה. שואל אותו, ילד, למה אתה מחכה? ילד, מה אתה עושה? אומר לו, אני מחכה. שואל לו, למה אתה מחכה? אני מחכה לאבא שלי. טוב, הנקודה שפתאום הייתה איזו נקודת אור כזאת על הפרצוף של הילד מהעינית, כן? כי האור מהבית חודר דרך העינית והעיר על המצח של הילד, פתאום האור נעלם. נהיה חושך גמור בתוך החדר. אבל אותו אדם הצליח להבחין בחיוך שהתנוסס על הפניו של הילד. הילד חייך, אמר, חושך. סימן שאבא שלי מסתכל עליי. זאת אומרת, כשאנחנו רואים הסתרה מסוימת, כשאנחנו רואים חושך מסוים, צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. הוא בוחן אותנו. הוא רוצה לראות אותנו, איך אנחנו מתנהגים, שאנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. אז הם אומרים, אנחנו רואים חושך. אז הקדוש ברוך הוא עזב את הארץ, כן? אין כלום. אז זהו. כנראה נעבוד לעבודה זרה. זה לא נכון, דווקא כשאתה מרגיש את החושך, עכשיו זה הזמן שלך הכי גדול להתחזק. דווקא אז יש את הכי הרבה השגחה. והוא אומר אליי, כי כשאתה יודע שלי משהו טוב, אתה לא צריך להשגח יותר מדי. אבל כשאתה רואה שיש לו בעיות, אז ההשגחה יותר מדויקת. כשאתה מעניש מישהו, אתה מסתכל יותר טוב אם אתה מרביץ לו או לא. אתה מביא לו גביע של גלידה, אתה לא מסתכל בדיוק אם זה מגיע לפרצוף שלו או ליד שלו, כן? נותן לו פלאף. בסדר, מקסימום יהיה לו בפרצוף גביע של גלידה. אבל כשאתה מביא עונש, אתה מסתכל בצורה מדויקת, שאתה לא פוזל לכל מיני מקומות אחרים, שאתה נותן את המכה במקום הנכון. הוא אומר אליי, עוד תשוב תראה תועבות גדולות אשר ימה עושים, והביא אותי לפתח שער בית אדוני, אשר אל הצפונה. התאים הצפוניים. והנה שם אנשים יושבות מבכות את התמוז. הן בוכות על התמוז. מה זה התמוז? תקופת תמוז, תקופה חמה. זה בעצם עבודת מולך, כן. המולך שבעצם לוקחים תינוקות ומניחים אותם על פסל של שור שהוא לוהט, אש לוהטת, מניחים את התינוק והוא כנראה לא חוזר בחיים. אז האנשים היו מבכות על התמוז, על החום, על האש ששורפת את הבנים שלהם, כי הם היו מקריבות את הבנים שלהם למולך.
דבר אחר שהמלבי מביא, אני אקרא את הלשון שלו, כי זה לשון מעניינת דווקא, שהיה איש מנביאי עבודה זרה, שמו תמוז. איזה נביא אחד של עבודה זרה, קראו לו תמוז. וקרא למלך אחד לעבוד לכוכבי לכת ומזלות. בא אותו נביא אל המלך מסוים, אמר לו, אתה צריך לבוא ולעבוד לכוכבים ומזלות. וציווה המלך, כן, להורגו במיתה משונה. אמר, מה זה, הוא מצווה עליהם משהו? תהרגו אותו. ובליל מותו התקבצו כל הצלמים מכל קצוות הארץ, כן, ככה הם סוברים, אל אחד לצלם הזהב, שהוא צלם השמש, וספדו על תמוז, הם בחרו על הנביא תמוז, ואז אליהם לחוק לפקוד באחד בתמוז, על מות הנביא תמוז. אז לנו יש י"ז בתמוז, להם יש אחד בתמוז, כן, עד אלפי הבדלות. ואומר אליי, ראית בן אדם, עוד תשוב תראה תועבות גדולות מאלה, והביא אותי לחצר בית אדוני הפנימית, כן, פתח ההיכל, והנה פתח היכל אדוני בין האולם ובין המזבח כ-25 איש אחוריהם אל היכל אדוני ופנים קדמה, והם המשתחווים קדמה לשמש. הם עומדים בין המזבח להיכל, במקום להשתחוות לכיוון מערב, לכיוון קודש קודשים, משתחווים לכיוון המזרח, בדיוק בצורה הפוכה, בדיוק ההפך ממה שהוא רצה, לכיוון השמש, הם עומדים עמודה זרה. ואומר אליי, ראית בן אדם, הנקל, כי הרי זה נקל, זה כישלון לבית יהודה, הם עשו את התאבות אשר עשו פה, כי מנעו את הארץ חמס, וישובו להכיסני, בעוד עוונות ובעוד פשעים, והנה שולחים את הזמורה אל אפם. הכוונה היא, אז במצור יהיה הרבה שנאת חינם, והרבה מריבות בין אחד לשני, כל אחד שהוא מתעצבן קצת, כן, אז שולחים את הזמורה, את החרב הקטנה, ומתחילים לריב זה, לדרמן כנראה, שולחים את הזמורה אל אפם בכעסם, מישהו מתעצבן אחד לשני, מתחילים ככה לריב אחד לשני. הסבר אחר, והנה שולחים את הזמורה אל אפם, הכוונה היא שכשהם משתחווים לכיוון מזרח ופניהם, חילה, שהם משתחווים לכיוון מזרח ואחוריהם כלפי מערב, כלפי קודש קודשים, הם עושים את הזמורות, את הצועה בעצם, כלפי הקדוש ברוך הוא, וגם אני אעשה בחמה, לא תחוס עיני, ולא יחמול וקראו באוזני קול גדול ולא ישמע אותם. אז כנגד זה שהם לא מכבדים אותי, והם לא אוכלים על כבודי, לא כלום, וזה, גם אני בחמה לא תחוס עיני, ולא יחמול, וקראו באוזני קול גדול ולא ישמע אותם, מידה כנגד מידה. אנחנו יודעים שבכן להפך, לגבי טובה, אם בן אדם עושה טוב, הוא מקבל מידה כנגד מידה, ואפילו יותר, אפילו כפול. אז לכן אנחנו צריכים לזכור תמיד לעבוד הקודש ברוך הוא, לזכור שכשאנחנו נתקעים משפיץ על הקיר זה לא סתם, זה סימן עם הקודש ברוך הוא, כל מעשה, כל עניין, כל נקודה, זה בא ללמד אותנו, לחזק אותנו, להבין שהקודש ברוך הוא משגיח ורואה בחושך, הקודש ברוך הוא בוחן אותנו, בהסתרה, הקודש ברוך הוא בוחן אותנו, הוא רואה כל מעשה שלנו, צריכים להיכנס לתודעה כזאת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך, נתראה בישיבה בשבוע הבא. חג שמח, מועדים לשמחה.